חבורת חוגגים תקפר את חסן אוסוף כמו פגשו במקרה על יד הדולפינריום הוא יצא מביתו כשחת לפנות בוקר לטטה רחובות מאבק וקונדומים הם לא הכירו לא ידעו עליו נדה מלבד היותו ערבי ולבד שם שלפו אגרופים בבקבוק ששברו והיכו בפניו ופצרו כי יכלו ואתם המתרצים מצדיקים ואת הפחדים הקטינים הסירו את הממחתה מפניכם רבינו דמעות הנינים שישה חודשים לפני אותו לילה תקפו צעירים ברחוב בן יהודה קבוצת ערבים חפים מכל פשע והכניסו אחד מהם קצת לתרדמת פגשתי אותו בהדסה עם קרם והוא עוד סבל אובדן זיכרון פל אבל זיכרונה של מדינת ישראל פגום עוד יותר אם מזמן שכחה כבר מה זה לחטוף ברחוב הלא פשע ועל התוקפים היא הריפה סימפתיה ואתם המתרצים מצדיקים ואת הפחדים הקטינים הסירו את המנחתה מפניכם רבינו דמעות הנינים בית המשפט על פורי בן יהודה גזר עונשים זהירים כאפון ושלח את המסר למה יושב כאן שאין גם ממש מלחבות באבדלה כי הוא לא אדם במידה שאנחנו ולכן גם כשמפלסטיני בכלא מרשה לעצמו עיתונאי טלוויזיה ללעוד ולרמוז שנחנק ממזון טוב ואתם המתרצים מצדיקים ואת הפחדים הקטינים הסירו את הממחתה מפניכם רבינו דמעות הנינים מדינת ישראל בשעה זו נשלטת על ידי אנשים שממש לא אכפת להם האם חסן אוסוף ישרוד את הטראומה או האם יאנשו הכלבים שהלמו בו או מה זה אומר על מצב המוסר כאן או כמה דם יש להם על הידיים מאחר ובחרו לחנך את הנוער על ערכי שבטיות על ערכי פרנויה ונתנו גם כלים לצידוק אוטומטי של כל מעשה אכזרי ופושע של עבר בקבוק בתוך לחי זועקת של אובדן כל חמלה באופוריה של פורים ואתם המתרצים מצדיקים ואת הפחדים הקטינים הצמידו את הממחתה לפניכם נראה שאתם מבינים